לדעתי. שלוש מגלשות הבובים מדיון, הכירו את ה... אתם מריחים ריח של שרוף? של הכסף שאתם שורפים? רוח המשכנתה ל-AIG הזול בישראל. מסלולי ליסינג פיצויים, בתנאים משתלמים במיוחד. חייגו, כוחות חומצים, שונים. כפוף לדאג באיש כולה. אני אפסמוזש פונטושגרו, בסיית הזו לא פירופיית כספונט וזאתו אלם ויש את פשוט רדיובון. שאו את הציג, אדם, שאינתי שעוזתו. Tehát 80 alkalommal. Szavazást, és bár tudom, hogy és érvényességünk szempontjából elpérdezik a szavazásunk.